שלום לכולם, שמי יונתן ממן, אני מנהל הפיתוח של Outbrain, ויש לי בשבילכם הרצאה שלא תוכלו לסרב לה. אם למדנו משהו מההיסטוריה זה שאפשר להרוג כל אחד, זה לא משפט שאני נתתי, זה מייקל קורליאונה. אתם יכולים להתווכח איתו, לא שאני ממליץ לכם להתווכח איתו, אבל בהחלט אפשר, למרות שבמקרה של טכנולוגיה הוא כנראה צודק, אז בואו נראה. הימים העליזים של בועת ה.com, הסטאק השולט אז J2E בג'אווה והמקבילה של מייקרוסופט, ואם יש לכם אתר, אתם כנראה כבר בחצי הדרך לאקזיט. אם במקרה האתר שלכם גם הציג אינפורמציה שמגיעה מצד שלישי, נניח תחזית מזג אוויר, שערי המרת מטבע, אתם צריכים לתפור את האינטגרציה הזאת בין השרת שלכם, בין הסרוויס שלכם לסרוויס אחר. בקיצור, אין שום סטנדרט בתחום. ולכן בשנת 99, שלושה מהנדסים, שניים מהם יוצאי מייקרוסופט, מגישים סטנדרט ל-W3C, ואם אתם מכירים קצת מדעי המחשב, אז שתי הבעיות הכי קשות במדעי המחשב זה לעשות cache invalidation ולתת שם לפרויקט, והם החליטו לקרוא לפרויקט שלהם SOAP, Simple Object Access Protocol. אז בואו קודם כל נראה אם בחרו את השם נכון, אז בהחלט היה Object, יש Access, הם המציאו פרוטוקול, אבל הוא בהחלט לא היה סימפל. כמו שאתם רואים, זו שפה XML-ית, מורכבת, יש שם רשימה של פורטים, של שערי כניסה לווב סרוויס, לכל פורט יש את המתודות, לכל מתודה יש את המסד שנכנס והמסד שיוצא. בקיצור, משקולת מאוד גדולה, גם על המהנדס שעושה את הצד של השרת, וגם את הזה של הלקוח, עם פרסרים לסאקס, עם טיפול באקספשן, עם הכל, הכל מאוד מורכב. מה שרק צריך לזכור, שבעצם כל הסמנטיקה היא בתוך ההודעה. לכל ה-Web Service הזה, לכל ה-WSDL הזה, יש URL אחד, method אחד שזה post, return code, HTTP code אחד שזה 200, אוקיי, כל הסמנטיקה, איזה מתודה להפעיל, האם זה הצליח, האם זה נכשל, מה הפרמטרים, הכל עובר בתוך ה-message. הדבר הזה באמת התאים כמו כפפה ליד לטכנולוגיות שהיו של J2E, הכבדות, ובאמת מייקרוסופט ו-IBM אימצו אותם בחום. נעבור איזשהו חצי דור קדימה, עידן ה-Web2O, הסטאק השולט הזה סטאק של LAMP, לינוקס, אפאץ', MySQL ו-PHP, משהו הרבה יותר lightweight, הרבה יותר open source, הרבה יותר פשוט, וכל הסבוניאדה הזאת של SOAP לא התאימה להם. ובאמת הם נזכרו בעבודת דוקטורט של רועי פלדמן ב-1999, שבעצם מתאר את ארכיטקטורת REST. באמת, מאותה תקופה של LAMP נכנס ותופס יותר תאוצה, אז REST הולך ונוגס ותופס הרבה יותר נתח שוק מ-SOAP, ובעצם מי שמוציא סופית את SOAP מהסצנה של הסטארט-אפים, בטח בנושא של אינטרנט, זה דווקא הבראוזרים. הבראוזרים שעכשיו כבר יודעים להוציא קריאות אג'אקס, אחרי ההשקה של ג'ימל ב-2004, יודעים לרנדר לא רק דאטה, קבצים סטטיים שמגיעים משרת, אלא גם יודע לרנדר דאטה ג'ייסוני או XML-י, ולכן ההתאמה של זה ל-REST היא ממש כמו כפפה ליד. אז מהי הבשורה? הבשורה ש-REST הביא? דבר ראשון זה הפשטות, הוא הוריד את כל רמות אבסטרקציה, את כל האקסמיליאדה הזאת, את כל הסמנטיקה הנוספת שעובר בתוך גוף ההודעה, ובעצם הוא אומר בוא נשתמש בברזלים, ב-HTTP code ובוורבס כדי להעביר את האינפורמציה. אבל שני עמודי התווך המרכזיים של REST, זה בעצם אומר דבר כזה, תמדל את ה-API שלך לא כמתודות, לא כפעולות, אלא כמניפולציה על resources. אוקיי, מה זה ה-resources? ה-resources ימומשו באמצעות ה-URIs של HTTP, ולכן לכל אחד מהם יש URL משל עצמו, והמניפולציה תהיה של create, read, update ו-delete, ופה נשתמש בוורב של HTTP. לכאורה זה נשמע מאוד הגיוני ומאוד סביר, כי בעצם אם אתה מסוגל לייצר, לשנות, למחוק ולקרוא פיסות מידע, אז בעצם אתה יכול לעשות הרבה פעולות. ולכן זה נשמע הגיוני מאוד להשתמש בזה בתור API. מה אבל צריך לזכור? צריך לזכור ש-REST זה ארכיטקטורה, זה רעיון, זה קונספט, זה לא סטנדרט, זה לא ספק. אולי הדבר הכי דומה לזה זה דת, אוקיי? זה קצת כמו
עשרת הדיברות, שמשה אמר, כבד את אביך ואת אמך, אבל הם לא אמרו איך לעשות את זה. אוקיי, אז רסט אומר מה הם רוצים, איך צריך להיות הארכיטקטורה, אבל יש הרבה דרכים לממש אותה. וכמו בכל דת, גם לרסט יש מאמינים, הם נקראים רסטפריאנס, ואם קשה לכם לזהות אותם, אז אתם פשוט תראו אותם בכל פגישת דיזיין על API, הם בדרך כלל יושבים בפינה של השולחן, ואומרים לכם, ה-API שלכם הוא לא רסטי מספיק. אוקיי? אז לא תהיה בעיה לכם למצוא אותם, ומה שתכף נראה, זה בעצם את הבעייתיות, ובואו ננסה לראות את האמת מאחורי שני עמודי התווך האלה של רסט, השימוש ב-resources והשימוש ב-verbs, בקרוד, ולראות איפה זה מקשה עלינו. אבל לפני זה, שני שקרים שבדרך כלל אנחנו רואים אותם, אם מהנדס בא אליי ואומר לי, בניתי API, ועכשיו כל אחד יכול לעשות איתו כל מה שהוא רוצה, מה שאני שומע זה, בניתי API, ואף אחד לא יכול לעשות איתו שום דבר. למה זה? ככה אתם תראו שמאוד קשה להגדיר API, במיוחד רסטי, ותכף נראה כמה דוגמאות, שהוא עונה על הרבה use cases. דבר נוסף, או עניין נוסף, אתם מכירים את המושג building blocks? כן, שאומרים לכם, זה כמו building blocks, נכון? שזה אפקט מגי כזה. כן, כל אחד מדמיין את הילד שלו, נכנס לחדר, ומוציא ארגז של לגו, ובונה מכונית, ובונה אוטו, ואונייה, ואתה יושב בשקט בסלון, ושותה קפה, ועובר על הטוויטר. רק שוכחים שני דברים, דבר אחד שצריך בסוף לסדר את כל הקוביות האלה, ודבר שני, שמאוד קשה לחלק את הקוביות האלה, במיוחד ברסט, ותכף נראה דוגמה. אוקיי, אז אתם מכירים את הגריד הזה שיש בגיט-האב, שנכון שמראה את הפעילות של הקומיטים שלך, או של הפעילות שלך בגיט-האב, אז בואו ננסה לעשות תרגיל, לגיט-האב יש REST API, ובואו ננסה לראות איך אנחנו משתמשים ב-REST API כדי לבנות איזושהי אפליקציה קטנה, שעבור משתמש מסוים, בריפוזיטורי מסוים, רואים את כל ה-comments שהוא כתב על קומיטים, לא ה-commit message, אלא ה-commentים, הדיון שיש על commit. אוקיי, אז לכאורה זה פשוט, יש REST API, הוא מתועד, דבר ראשון הולכים ל-URI של הריפוזיטורי, מבקשים את כל ה-comments, בפייג' הראשון מקבלים 100 comments, וכל מה שחשוב לנו פה זה בעצם ה-identifier של ה-commit, סליחה, זה כל הקומיטים, מקבלים את השע של הקומיט, ועכשיו יש לנו פה 100 שעים כאלה, 100 IDs, ועכשיו צריך לעבור אחד-אחד ולהוציא 100 קריאות, ועבור כל אחד מהם לקבל את הקומנט שלו, ולקבל שם את הבודי של הקומנט ואת היוזר שעשה. אוקיי? אז טכנית יש לנו שני בילדינג בלוקס, נכון? והנה אפשר לחבר אותם ולבנות איזושהי אפליקציה. עדיין יש לנו פה בעיה. נכון? יש פה אפילו כמה בעיות. בעיה ראשונה, שקיבלנו הרבה יותר מידע ממה שרצינו. בעיה שנייה, שהוצאנו המון קריאות. הוצאנו 101 קריאות כדי להביא את הדבר הזה, זה משהו שהוא לא הגיוני, בטח לא מהבראוזר. אז מה פתרונות אפשריים? פתרון אחד, זה שהבראוזר לא יוציא קריאות ישירות אל GitHub, ל-API של GitHub, אלא ישתמש באחד מהשרתים שלנו, איזשהו API פנימי, הוא יבזר את המשימה, הוא יעשה את ה-read-rise, הוא יעשה את ה-fork, הוא יעשה את ה-join, ובסוף יחזיר איזושהי תוצאה ארוזה היטב בשביל הבראוזר. זה פתרון לגיטימי, אבל הוא גם מורכב, והוא גם בעצם סותר את ההבטחה הראשונית, או את האדופשן המשמעותי שהיה ל-REST, שזה בעצם היכולת להוציא קריאות מהבראוזר ולרנדר את זה באופן עצמאי. פתרון אחר, שגם אנחנו רואים אותו, הוא לא קשור כל כך אלינו כמשתמשי API, אלא יותר אלא מי שמתכנן את ה-API, מישהו יכול לבוא ולהגיד, מי אמר שקומיט וקומנט זה שני ריסורסים שונים? נכון, אולי יש לנו ריסורס חדש שקוראים לו קומיט אנד קומנט, וכשאתה תלך אליו, אתה תקבל את כל הקומיטים עם כל הקומנטים, ואז יש לך קריאה אחת ויש לך את כל הדאטה, והכל לכאורה טוב ויפה. אבל עדיין יש לנו פה overfetch, אנחנו מקבלים הרבה יותר אינפורמציה ממה שאנחנו צריכים. אז כבר אתם רואים פה למה building blocks בעולם של API, של REST API, שהריסורס הוא קונספט כל כך מרכזי, הוא ממש אבן בניין, קשה מאוד, לא כל כך טריוויאלי לדעת לחלק נכון. ובואו נראה אם אנחנו באמת יכולים לעשות איתו כל דבר, ואפשר לעשות עם זה גם איך אנחנו תומכים ב-use case אחר. בואו נניח שאנחנו רק רוצים לראות את ה-commit message. אוקיי, רק להסתכל. מה ה-commit message הכי ארוך
במאה הקומיטים האחרונים של הריפוזיטורי. אז לכאורה יש קריאה אחת, נכון? אמרנו שאנחנו יכולים להביא את כל הקומיט וישר רואים שם את המסאג', אבל אם הפתרון שנתנו זה לחבר את קומיט ואת קומנט ביחד, אז אנחנו מקבלים ממש בלוק ענקי של אינפורמציה שאנחנו, אין לנו מה לעשות איתה. אז הראש היהודי בדרך כלל ממציא לנו פטנטים, ומתחילים להגדיר, אוקיי, אז יש לנו באמת ריסורס מאוד גדול, הוא לא מתאים לכל היוז קייסים, אז בואו נשים איזשהו סוג של פילטר, או סוג של, בתוך ה-URL, אתה תגיד איזה תת אובייקט אתה רוצה, ואיזה תת אובייקט אתה לא רוצה, והדברים האלה הם גם מורכבים וגם בעיקר לא סטנדרטיים, חוץ מכמובן מהרסטפריאן שיקפוץ ויגיד לך, זה לא רסטי, זה לא רסטי. אוקיי, אז ראינו את הבעייתיות בחלוקה של ריסורסים. בואו נסתכל קצת על הוורבס, אוקיי, על הפעולות. אז לכאורה הוורבס, הגט והפוט והפוסט והדילית וכולם, הם רק באו לעשות טוב לעולם, ממש כמו דובוני אכפת לי, אין להם באמת איזושהי כוונה רעה. הבעיה היא בעצם ברעיון של רסט, שאומר, תמדל את ה-API שלך כפעולות על ריסורסים. מה לעשות? שלא כל API אפשר למדל על ידי פעולות של ריסורסים, לפחות זה לא טריוויאלי. בואו נסתכל על מר ויקטור חסון. קפה לפני שהוא גולש, שנייה לפני, תפעיל את ה-API של הגזייה. אוקיי? אתה רוצה להגיד לו, תוריד את הקומקום מהאש, תחבט את הקומקום מהגזייה, תחבט את האש ותשפוך את הקפה לקומקום. המתכנן של ה-API הזה מציע לעשות פוט על הסטובס, על הגזייה, ולעדכן אותה שהקומקום ירד, לעשות דיליט לפייר, ולייצר קאפס חדש עם קפה שחור בפנים. זה אופציה אחת, אני מניח שאם הייתי נותן את זה לכם, כל אחד יכול, היה בונה רסט API, אולי טיפה אחר לגזייה הזאת. אולי במקום לעשות דיליט לפייר, היו עושים אפדייט לסטוב עם פייר שווה אוף. וגם כמובן פתרון לגיטימי, וזה בדיוק הבעיה. כמובן שאפשר לעשות את זה ברסט, גם היה אפשר לעשות את זה בסופ, היה אפשר לעשות את זה גם ב-RMI, או בקורבה, או בכל טכנולוגיה אחרת. הבעיה היא כמה זה קל לעשות את זה, כמה זה אינטואיטיבי, כמה פחות חפירה בדוקומנטציה ובסטאק אוברפלואו אתה צריך לעשות, כדי לעשות בסך כל שלוש פעולות. נגיד, במקרה הזה היינו מציעים למר ויקטור חסון להשתמש אולי ב-RPC, ולהציג, הנה, שלוש מתודות שמאוד ברור מה הן עושות. הן לא קרוד, הן לא פעולה על ריסורסים, כי הריסורסים פה באמת לא well-defined. אז בואו ננסה להסתכל קצת על אלטרנטיבות ומה אנחנו יכולים לעשות אחרת. אז דבר ראשון, אנחנו לא שונאים את רסט, ובטח יש לו גם הרבה יתרונות, ובעיקר צריך להבין את המגבלות שלו ולהבין את איפה הוא טוב ואיפה הוא לא טוב, כדי שבאמת נוכל לבחור נכון ולהפעיל את שיקול הדעת. אז באמת האלטרנטיבה הראשונה היא אלטרנטיבה להשתמש ברסט, אבל להשתמש בו בחוכמה. מה זאת אומרת בחוכמה? להבין שאין שם סטנדרט. קודם כל כבר יחסך לכם המון זמן על ויכוחים תיאולוגיים מורכבים, על האם זה נכון למדל את זה ככה, או אם זה לא נכון למדל את זה ככה, ומה אמר, ומה כתוב בלוחות הברית של רסט. ובנוסף, תשתמשו בסטנדרטים שכן קיימים, שהם לא חלק מהרס עצמו, אבל הם נמצאים שם, ויכולים לעזור לכם למדל נכון את ה-API. לדוגמה, JSON API זה סטנדרט. JSON היא שקצת נניח מתאר איך עושים pagination, ואיך עושים filtering, ואיך עושים sort, משהו שברסט לא מתעסקים איתו. זה לא חלק מהארכיטקטורה. Get things done, הכוונה היא, אל תבזבזו את הזמן על דיונים. אם יש לכם משהו והוא פותר לכם בעיה ופותר בעיה ללקוחות שלכם והוא מסתדר לכם, לכו על זה. עוד קצת על סטנדרטים ברסט. לדוגמה, put versus patch. עדכון, put זה ורב של לעשות עדכון, אבל גם patch. מה ההבדל ביניהם? put אמור לתת לך, אתה אמור לתת עדכון של כל השדות, ממש של כולם. גם האלה שהם אמורים להיות read-only, כן? זה משהו שרסט לא לקח אותו בחשבון. בנוסף, השרת אמור להחזיר לך 409, אם אתה עכשיו שולח בעצם את כל הסטייט, והסטייט בינתיים בשרת השתנה, כי מישהו אחר עשה עדכון לפניך. אני לא מכיר הרבה שרתי API או REST APIs שבאמת תומכים ביכולות האלה, וזה בדיוק המגבלה של REST. יש שם את הכל, אוקיי? יש את האפשרות הזאת, אבל זה מורכב לעשות את זה, וזה לא מגיע עם הסטנדרטים המתאימים.
מה שכן אמורים לעשות, לפחות על פרשייל אפדייט, זה להשתמש בפאץ', ובפאץ' יש, אתה אמור לשלוח את ההוראות לשרת מה לעשות, ולא לשלוח סטייט. אוקיי? ולדוגמה, יש סטנדרט שנקרא JSON patch, שמראה איך, לדוגמה, אפשר לשלוח הוראות לסרבר, מה לעשות, איך לשנות את הריסורס שלכם, לדוגמה, להחליף את הפס בב ולשים שם value boo, להוסיף לפס hello את world, וככה לעשות את המניפולציה. סטנדרט אחר נקרא האתוס, לא לגמרי זוכר מה זה, hyperlink, application, to empower, application state. אוקיי, זה שם מאוד ארוך, הכוונה היא בעצם לסטנדרט שאומר, בתוך האובייקטים שחוזרים, נניח עשיתם get וקיבלתם user, אז אתם מקבלים שם איזשהו עוד סקשן של meta data, בדרך כלל מתחיל ב-underscore ולינקס, ויש שם עוד לינקים אחרים, עוד מה ה-URIים וה-verbs הבאים שאתה יכול לעשות על אותו user, לדוגמה איך אתה יכול לעדכן אותו, זה כמו הינטים כאלה, זה קצת כמו תיעוד בתוך האובייקטים, נטפליקס משתמשים בזה ב-API שלהם, זה מאוד נחמד, אבל אין אפליקציה שבאמת צורכת אותו בצורה אוטומטית ועושה איזשהו סוג של דיסקאברי. זאת אומרת, הנה לינק, איך עושים אפדייט, אז בוא נאפשר לך גם לעשות אפדייט בצורה אוטומטית. זה קצת אולי לחסוך, זה קצת עוזר אולי בתיעוד, קצת יותר קל להבין מה שקורה. אבל זה גם סטנדרט שכדאי שתכירו. אוקיי, אלטרנטיבה נוספת, או אמיתית ראשונה, GraphQL. אם ה-API שלכם הוא בעיקר ממוקד בשאילתות, בלהביא את הדאטה, אתם צריכים לשקול את GraphQL. אז מה זה GraphQL? פייסבוק, ממש כמו בדוגמה שנתנו לפני זה על GitHub, היו לו שני use cases. Use case אחד זה ה-API בשביל המובייל, ו-use case אחר זה ה-API בשביל דסקטופ. אז לכל אפליקציה היו צרכים קצת שונים, גודל האובייקטים, כמות הריקווסטים, כל הדברים האלה הם שונים בין מה שדסקטופ יכול ומוכן לעשות למה שמובייל יכול. נניח חיי הסוללה, חוויית המשתמש במובייל מאוד מאוד קריטית, ולכן אתה לא יכול להשתמש באותו API ממש אחד לאחד. אז מה שהם עשו, הם ניסו לפתח שפת קווירי, שבעצם תנגיש את אותו מידע לשתי האפליקציות. אז פה הקונספט הוא כבר שונה, זה לא resources ופעולות עליהם, אלא בעצם אתה חושף את כל הגרף של הדאטה שלך, אתה קודם כל ממדל אותו בצורה פורמלית, את כל ה-entities, את כל הטיפוסים שלהם, את כל הקשרים ביניהם, ובעצם יש לך גרף של דאטה, אתם יכולים לדמיין אולי כמו סכמה של דאטאבייס, ואתה לא מחליט מראש מה ה-resource ומה ה-building blocks ומה זה user ומה זה ריפוזיטורי, ואתה מאפשר ללקוח שלך בעצם לתשאל את הגרף הזה. אז הם עשו את זה פנימית 3 שנים, וב-2015 הם הוציאו את זה לאופן סורס, כי הם הבינו שהם עלו פה על משהו. אז בואו נחזור רגע לתרגיל שעשינו עם GitHub, וננסה לראות איך היינו עושים את זה ב-GraphQL. אז ב-GraphQL קודם כל היינו מתחילים מהריפוזיטורי, והיינו אומרים לו, אנחנו רוצים את הריפוזיטורי של Angular, אז כבר אתם רואים איך נניח עושים פילטר ב-GraphQL, זאת היא השאילתה, ועליהם אנחנו עוברים על כל הקומיטים, לפחות על 100 האחרונים, ומבקשים מכל קומיט רק את המסג' ואת הקומנט שלו, לא מעניין אותי כל השאר, לא על איזה קבצים הוא עושה קומיט, ומה הפארנט של הקומיט וכל הסיפור הזה, ועל כל קומנט, אני רוצה את הקומנט האחרון, לראות את הבודי של הקומנט, את האוסר, ובתוך האוסר רק את הלוגין, לא אכפת לי אם הוא אדמין או לא אדמין. אתם רואים פה, אין לנו overfetch ויש לנו קריאה אחת. אוקיי? זה בדיוק תוקף את הבעיות של שני עמודי התווך האלה של REST, כמו שציינו מקודם, של לדעת לחלק את ה-building blocks נכון ולתמוך בכמה use cases. הנה ה-use case השני שהיה לנו אז, להביא את ה-commit message, סליחה, זה התוצאה של השאילתה, מקודם ראינו את השאילתה, זה התוצאה שלה, אז אנחנו מקבלים מין רשימה כזאת, שאנחנו רואים את המסג', את הבודי של הקומיט ואת הלוגין. אז כמו שאתם רואים ב-GraphQL משתמשים הרבה חברות, חלקם יש להם לוגוים כחולים, חלקם לוגוים אדומים, אבל בעיקר הרבה חברות גדולות שמשתמשות בזה. לגבי GitHub, אז GitHub עברו, בעצם היה להם REST API עד גרסה 3, בגרסה 4 הם כבר הוציאו רק ב-GraphQL. על פי פרסומים זרים,
אז ברגע שהם עברו לגרף QL, הם לא שינו את הדאטה מודל שלהם. זאת אומרת, הם עדיין נשארו באותו מבנה רלציוני, הם לא שינו את הטבלאות, הם לא עשו דאטה מייגריישן, הם רק שינו את איך שהם חושפים אותו החוצה. ועל פי אותם מקורות זרים, גם הפרפורמנס של הדאטה בייס השתפר, ולא רק בגלל שהמשתמשים שלהם עכשיו באמת מבקשים את מה שהם צריכים, ולא מישהו החליט מראש איך ייראה ריפוזיטורי ומה הסט הפיצ'רים שלו. עוד הבחנה שחשוב לעשות בין REST וגרף QL, כשאתה מתכנן REST, אז בוא נסתכל פה על שתי דמויות, הראשון זה שבונה את ה-REST API, מי שעושה לו דיזיין, אז הוא בעצם, הוא כמו נהיה סירה בים, הוא אין איזשהו נתיב ברור, הוא צריך לבחור את הנתיב שלו, בגלל שאין סטנדרטים, הוא צריך לתכנן איזה HTTP קוד הוא מחזיר, והוא צריך לתכנן איך נראה הריסורסים שלו, והוא צריך לתכנן איך הוא עושה פילטר ופאג'יניישן, וכל הסיפור הזה. אבל ברגע שהוא החליט, כבר הפתרון הוא די קשיח, ולמשתמשת שלו יש כבר רק מסלול אחד. אם היא עושה גט ריפוזיטורי, היא תקבל את מה שאתה החלטת שככה נראה ריפוזיטורי. אז מצד אחד הרבה, אולי גמישות, אבל חוסר סטנדרט בתכנון, ולמשתמשים יש רק אפשרות אחת. בגרף QL, הסיפור הוא בדיוק הפוך. למי שעושה דיזיין ל-API, יש לו בערך דרך אחת לעשות את זה. הוא צריך להכיר את הדאטה מודל שלו, אבל הוא צריך להגדיר את הסכמה בדיוק בדרך אחת. והוא צריך לחשוף את האנד פוינט בדיוק בדרך אחת, ומה זה אומר ארור ומה לא אומר ארור, הכל כתוב כי יש ספק. מצד שני, למשתמשים יש חופש בחירה מקסימלי. הם יכולים לבחור עכשיו מה הם רוצים לתשאל, ואיזה שדות לקבל ואיזה שדות לא לקבל. ממש תמונת ראי. עוד נקודה שחשובה, אנחנו מאוד מקפידים ב-API, גם ב-API שיש לנו ב-Outbrain, ה-Public API, לתת rate limit. Rate limit בא להגן בעצם על המשאבים שלנו, בעיקר משאבים של דאטאבייס, של connections, של זמן CPU, ובעצם הרזולוציה הכי גבוהה או הכי עדינה שנוכל להגיע אליה, זה רזולוציה של resource. אוקיי, אם יש לנו resource, נניח user, שרוב השדות שלו אין לנו בעיה לשלוף אותם כי הם בקש, או שאנחנו קוראים אותם מדאטאבייס שהוא באופליין, אבל יש שם שדה אחד שהוא מאוד קריטי, כי אנחנו קוראים אותו מהמאסטר, כנראה שהמחיר שניתן על הריסורס הזה הוא יהיה גבוה, כי אנחנו נרצה להגביל שלא יפעילו את אותה פעולה הרבה פעמים בפרק זמן קצר. לעומת זה בגרף QL, בגלל שהמשתמשים בוחרים בדיוק את מה שהם רוצים, אתה יכול לתמחר כל שדה בנפרד. אם יש לך שדה שהוא יקר, שים עליו מחיר גבוה. אם יש לך שדה שהוא זול, שים עליו מחיר נמוך, וככה שאתה בונה את ה-rate limit, אתה יכול לתת מין קרדיט כזה ולהגיד, אוקיי, יש לך 10 נקודות ב-5 שניות. אוקיי, ואתה שם בתיעוד כמה, מה המשקל של כל, מה המחיר של כל שדה. אם תחשבו על זה, זה מאפשר גם משהו קצת כמו Google Analytics על השימוש ב-API. כשאתה נותן REST API והרזולוציה הכי עדינה שלך זה ריסורסים, אתה במקרה הטוב יכול לדעת באיזה ריסורס השתמשו או לא, אבל אתה לא יודע באיזה שדות השתמשו ולאיזה use case השתמשו. בגרף QL יש לך את היכולת לדעת ולשים מוניטורינג ממש על איזה שדות משתמשים בהם הרבה, ושם שווה לך לעשות שיפורי פרפורמנס, איזה שדות לא משתמשים בכלל, ואולי אתה יכול לעשות דפריקציה לפיצ'ר או לשפר שם, לעשות שימוש אחר. כן, ואם נחזור רגע לסנדק, אז נקמה עם מנה שמוגשת קר, אותם בראוזרים שדחקו את סופ החוצה והעלו על הבמה את REST, הם אלה שעכשיו דוחפים מאוד מאוד חזק את גרף QL, כי זה בעצם באופן טבעי, כמו שראיתי, מאפשר הרבה כוח למפתחי אפליקציות על הבראוזר. לא צריך את העוד הופ הזה באמצע דרך איזשהו שרת כדי שיעשה לכם פדרציה לשאילתות, והם יכולים לבחור את לחבר את השאילתות שלהם ממש מהבראוזר. לא ציינתי את זה, גרף QL כמובן מגיע עם אקוסיסטם מאוד עשיר של כלים, אפולו זה אחד החזקים שלהם, גם בסרבר יש כמובן ספריות שיכולות לעזור במימוש. עוד איזושהי אנקדוטה האחרונה, אם אתם זוכרים לסופ היה URL 1, HTTP מסוד 1, HTTP קוד 1 וכל הסמנטיקה היה בתוך הגוף של המסג'. כשהגיע REST זה באמת נראה מאוד מאוד מיושן, ובגרף QL יש לנו פה איזה רטרו, לפחות מבחינת האופנה, וחזרנו פה ל-URL 1, כל הסמנטיקה היא בעצם בתוך ה-query, בתוך ה-JSON, וה-HTTP קוד 1 שחוזר, ובדיוק איזה ארור ומה הבעיה, הכל בתוך הבודי של הבקשה.
אוקיי, אלטרנטיבה אחרת שאפשר לשקול לפחות בעולם המייקרו סרוויסס בתוך הארגון, זה להשתמש ב-RPC, Remote Procedure Call. יש באמת המון טכנולוגיות, הזכרתי חלק לפני זה, מטכנולוגיות ישנות עד GRPC, שהוא מאוד מודרני עכשיו. היתרון הגדול של היתרון הגדול של RPC, שמאוד קל להרחיב אותו, מאוד קל ללכת למישהו ולהוסיף עליו עוד מתודה. החיסרון הגדול שלו, שגם מאוד קל להרחיב אותו ומאוד קל להוסיף לו עוד מתודה, ומהר מאוד הדברים האלה הולכים ומסתבכים, כמו שאתם רואים פה, יש פה get users, get user by ID ו-get user ו-account by ID וכל מיני וריאציות כאלה שגדלות מאוד מאוד מהר, ואני מניח שאם לא שמים לב בזמן, הדברים האלה גדלים מהר. ל-RPC גם יש יתרונות אחרים של פרפורמנס, בדרך כלל יש שם גם פורמט בינארי שמשפר את הביצועים. אפשרות אחרת ללכת במייקרו סרוויסס, קצת פחות פופולרית מ-RPC, זה מודל של אקטורס. למי שמכיר אקה, זה מימוש של אקטורס עבור ג'אווה וסקאלה. וזה מודל חישובי אחר לגמרי, לא של REST ולא של RPC. אתה מגדיר שחקנים, לכל אחד יש תחום אחריות מאוד ברור, התקשורת ביניהם מתבצעת באמצעות הודעות. קצת פחות פופולרי, פחות מ-RPC. אם throughput מעניין אתכם, ואם אתם עובדים בעולם הסינכרוני והתוצאה שחוזרת פחות רלוונטית, תורים הם הכלי שלכם, קפקא לדוגמה, או כל פתרון של תור אחר יכול לתת לכם לפתור לכם את בעיית גם throughput וגם תקשורת הסינכרונית. תודה רבה.